האם ניתן ליצור באמצעות אה, מודל מאומן אישית אה, בפלקס גם תמונות קבוצתיות, כן? של שני אנשים אה, שונים שמופיעים באותה תמונה? אז בואו נראה איך עושים את הדבר הזה. אז אני נכנסתי לממשק של פלקס, יש לי כרגע 13 דולר בקרדיטים, אני יכול ליצור תמונות, וזה ממשק שהוא בעצם כבר כולל בתוכו את האימון האישי שלי, אה, כאשר מילת האביציהו זה בעצם מילת הטריגר. שיוצרת את הדמות שלי. אז איך עושים את זה? זה מדריך בפני עצמו. מי שכבר מכיר, אז עכשיו אנחנו נראה בעצם איך אפשר ליצור יותר מדמות אחת באותה תמונה. אז יאללה. אז זה ריציהו. אני כותב Standing with another man. עכשיו אנחנו יודעים מה שיקרה ככל הנראה. אנחנו ניצור תמונה. הוא כנראה ייצור... אותי פעמיים כי ככה זה הרבה פעמים, הרבה פעמים עובד שיש מודל שהוא מומן על אדם אחד אז uh, יש את התופעת לוואי הזו שבעצם אותו אדם מופיע פעמיים במקרה הזה זה קודם כל זה אני זה אחלה אבל הבן אדם שאני מדבר איתו הוא לא מסתכל על אז בואו נכתוב uh, uh, they are looking to the camera אני בואו ננסה קצת לחדד לו שאנחנו רוצים ששני אנשים יסתכלו למצלמה, אוקיי, סבבה, אוקיי, אחד אני, אחד אני גם. אז אני מוריד את התמונה הזאת למחשב, כמובן. ועכשיו, מה שאני צריך לעשות, זה להכין אה, מסכה. מה זה אומר מסכה? זה אומר שאני צריך לסמן את האזור, שאני רוצה להחליף. אז אחת הדמויות, אני רוצה להחליף אותה. אני יכול להחליף את כל הדמות, אוקיי? אם אני... אה, אבל אני מעדיף כן להשאיר את הצורה הכללית של הדמות, כדי לתת לו בעצם איזשהו מבנה, שלתוכו הוא יזריק אחר כך את הדמות החדשה. אז אני נכנס כרגע לקנבה, שזה יהיה ככה... משהו שכל אחד אה, יוכל לעשות בקלות, אני גורר את התמונה לתוך הממשק, והנה אה, היא נוספה, בואו נפתח אותה, ואני אה, אבחר להשתמש בתור ייצור כדי שאני אוכל להתחיל אה, לערוך אותה, וכאן אני בעצם לוקח אה, כלי שנקרא אה, צייר, אוקיי? שאני בעצם מאפשר, אה, אני רוצה לצייר על זה בלבן, קחו את הצבע הלבן, והמברשת הכי גדולה שיש, אני אגדיל את המשקל ל-100, עדיין זה לא מאוד גדול, זה דורש קצת עכשיו עבודה, אבל מה שאנחנו עושים עכשיו זה בעיקר, בוא נגיד נחליף את הראש כרגע, ואני משאיר את הגוף כדי ששוב לתת לו בעצם איזשהו אילוץ שלתוכו הוא יצטרך אחר כך לעבוד איתו. עכשיו תשימו לב משהו חשוב, להשאיר תמיד שוליים במרחב עבודה. אל, אל תגזרו את הכל בצורה מאוד צמודה, בצורה נגיד של האוזניים וכולי, כי בעצם השטח הלבן הזה, זה השטח שבתוכו מודל התמונה אה, ייצור את ההשלמה אחר כך ואני רוצה לתת לו חופש איזה מרחב לעבוד בתוכו אז אני ייצור איזה שטח שהוא יחסית נוח לעבודה שהוא עגול אה, כן לא בכל מיני צורות וזה אה, מה שחשוב עכשיו הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם לתת לו רקע שחור אה, לכל הדבר הזה אז אני הולך למיקום אה, ויש לי פה את השכבות של העבודה אז אני רואה את התמונה הזאת אני פשוט אה, כרגע פשוט אמחק אותה ו... ואז בעצם אני נשאר עם הציורים הלבנים שלי על רקע לבן, אני אבחר את הרקע הלבן ואני אחליף אותו ברקע שחור, ואז נשארנו בעצם עם ה... אוקיי, שוב, מיקום. נשארנו עם הציורים הלבנים על רקע השחור, ושזה מה שאני צריך, זה התמונה שאני צריך, היא צריכה להיות בדיוק באותן פרופורציות, ובאותן אה, פרופורציות בעיקר, כן, של התמונה המקורית, ולכן מה שעכשיו אני יכול לעשות זה להוריד אותה, שתף, הורד. PNG זה סבבה לגמרי ואני מוריד למחשב את הדבר הזה שהוא נקרא מסיכה, שחור לבן מסיכה בואו נשמור את זה במילה mask כמובן תקרוא את איך שאתם רוצים אבל זה רק בשביל הדוגמה. אז שימו לב מה שאנחנו עכשיו עושים בעצם בחלק העליון של העמוד כתוב Flux דווידס לא רז, ויש פה טקסט to Image, אנחנו פותחים את התפריט הזה ויש לנו פה עוד אפשרויות יש לנו Image to Image, ויש לנו אין פיינטינג אז אנחנו הולכים לאין פיינטינג מדהים עכשיו אני בעצם צריך לרדת למטה, וכאן אני צריך להכניס את התמונה המקורית שעליה אני רוצה לעבוד, אז אני אקח אותה מהמחשב, זו התמונה שיצרנו, אחרי שהורדתי אותה אנחנו רואים שהסגול מסביב לתמונה שבחרתי, וכאן אני צריך להכניס את המסכה, שזה בעצם השרטוט הזה שמסביר לו שהאזור הלבן זה האזור שאנחנו רוצים לשנות, והשחור זה אנחנו לא רוצים לגעת. עכשיו הדבר הבא, אני פותח פה את האפשרויות הנוספות, ופה אני צריך להדביק את ה... לא רע, אוקיי? Add item, אני צריך פה להדביק את, ה... את הכתובת של המודל של הבן אדם השני שאני רוצה עכשיו להחליף. אז אני ביקשתי מהחבר שלי החמוד, הופלה, יש לנו פה תינוקת גם נחמדה מאוד בלי קשר. ביקשתי מהחבר שלי החמוד, אה, אורי בז'ראנו, האלוף המדהים, אה, באמת שעושה דברים מהממים בבינה מלאכותית בכלל, כאילו שווה להסתכל, אז הוא שלח לי את המודל האישי שלו. Uh, ואני מדביק אותו פה בתיבה ואני uh, יכול גם לקבוע כמובן את הסקייל, נשאיר את זה על אחד, זה ייתן לנו את הריאליזם הכי, הכי גבוה. אני כותב כאן את uh, הפרומפט שלי, two men looking uh, at the camera, at the camera. אוקיי, okay, למשל, בואו בוא נעשה את זה אחר, בואו נעשה ככה, SKS man, שזה בעצם הטריגר וורד של, uh, של אורי, And another man. another man, אוקיי. Okay. looking at the camera. סבבה? אז שוב, יש לנו את תמונת המקור, יש לנו את המסכה, יש לנו את הלורה פה בפנים, ויש לנו את הפרומפט. זה קורה. פאדאם!